תוכלי לו את הצורה. אני נגד ערבים. אני בעד ערבים. אני נגד ערבים. אני בעד ערבים. אני נגד ערבים. בעד ערבים. טוב, טוב. דיון מאוד מעניין. נעשה פה בהמשך. זוג הבא, בבקשה. אני נגד ערבים. זוג הבא... איה ואמרי. אמרי. אתה תגלם דתי. ואיה, את תגלמי חילוני. אמן אמן, אלוהים נתן לנו את הארץ הזאת. יא פרימיטיבי, יאללה, לך תתגייס. אבל אלוהים נתן את הארץ הזאת ליהודים. הוא נתן את הארץ הזאת לכולנו. גם לערבי מגיע. ערבי? בארץ שלי? עמלק, עמלק. כיבוש, כיבוש! היום אל הבא, מה עם נקס? זוג הבא, עופר ואריב. עופר, אתה תגלם נער. והרין, את תגלמי נערה. אקשן. אשטג, שלום עכשיו. אשטג, מה קטע ערבים? אשטג, יהודים וערבים מסרבים להיות אויבים. אשטג כיבוש, אשטג אפרטהייד. אשטג גדי גדי תיזהר. אשטג חבר אתה חסר, אשטג בשר זה רצח. אשטג עצר, אשטג להבה. אשטג יבנו. זוג הבן. לא, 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 עצור. אתם רציניים? נו באמת, זה נראה לך מאמין? זה נראה לך מהמציאות? צודקת, המציאות לא אמורה להיות ככה. זאת המציאות שלנו, אם תרצו בזה או לא. זה מה שאתה כל הזמן אומר לנו. כן. זה צודק, באמת, זה לא נראה לי, זה לא מציאותי לך. נו, ומה אתם חושבים? אני גם לא יודע. אני לא יודע. אני לא יודעת. גם אני לא יודע. אני באמת לא יודעת.